שלום ותודה שהצטרפתם אלינו לסיפור הישראלי, הפודקאסט שידון בכל הסוגיות הבוערות, אבל מזווית טיפה אחרת. ונמצא איתנו היום אמיר אביבי, שלום לך, מה שלומך? שלום רב, כיף להיות פה. אנחנו שמחים שאתה איתנו. אמיר אביבי, למי שלא יודע, אבל אני בטוח שכולכם יודעים, תת אלוף במילואים, יושב ראש תנועת הביטחוניסטים, לשעבר ראש לשכת הרמטכ"ל, נכון? בתקופה של בוגי יעלון. נכנס היום לזווית הציבורית בצורה מאוד משמעותית, מוביל שיח גם ברשתות, גם בתקשורת, גם בתוך ארגוני הביטחון. והייתי רוצה לשאול אותך קודם כל, אנחנו למעלה מ-21 חודשים לתוך המלחמה. העולם משתנה. איך אתה מסכם את ה-21 חודשים האלו? איפה אנחנו נמצאים במאזן הכוחות שבינינו לבין האויבים שלנו? אני אפתח ואומר, אתה יודע, תנועת הביטחוניסטים, שנתיים לפני המלחמה, הבנו שהולכת להיות מלחמה. וכתבנו אחת מצב אסטרטגית מאוד מאוד מקיפה, שאומרת, הולכת להיות מלחמה רב-זירתית, יש לנו רק שתי ברירות. או ששת הימים, או יום כיפור. אנחנו צריכים להחליט. וראינו 4 איומים מאוד מאוד גדולים, שמחוברים אחד לשני, והם כולם בעלי ממש פוטנציאל קיומי. איום אחד, זה המלחמה הזאת. כל המלחמה הזאת, זה איום אחד מתוך 4 שדיברנו עליו. כן. איראן וכל הפרוקסי. דיברנו על המאכל ארץ ישראל, הסכסוך הערבי-ישראלי, שלבש תצורות כאלה ואחרות. הסכסוך של 100 שנים. 100 שנים שחלקו, היום זה ערבי ישראל, חלקו זה פלסטינים ביו"ש, אבל באמת הסכסוך מתקיים על כל המרחב הארץ ישראלי. דיברנו שנתיים לפני על הדלגיטימציה והאנטישמיות שמשתוללת, והיא מהווה סכנה, ועל נושא האחדות, על מה קורה לעם היהודי, גם בתפוצות וגם בישראל, ההתרחקות מהאתוס, מהיהדות, מהציונות. ותשמע, חשנו ששום דבר מזה לא ממש מטופל, כן, זה דברים גדולים מאוד, ואת התחושה הזאת העברנו עם תמונה, שהייתה על הקאבר של אחת המצב של צפרדע מתבשלת בתוך סיר. ואמרנו, זו מדינת ישראל, היא מתבשלת בתוך סיר. ב7 באוקטובר, כגודל הזוועה של היום הזה, באמת בקנה מידה תנכי, ביום הזה הצפרדע הזאת טסה מחוץ לסיר. ונתנה לנו הזדמנות לטפל באופן משמעותי באיומים הגדולים. אתה אומר בהפוך על הפוך, זה שלא טיפלנו וזה שהתפוצץ לנו בפנים, בעצם נתן לנו את האומץ, או אולי השאיר לנו חוסר ברירה, לטפל בכל הבעיות האלו. מצאנו את עצמנו עם הגב אל הקיר במצב בלתי אפשרי, והיינו צריכים לפעול, נוצרה התעוררות גדולה, בכלל, גם בישראל, אבל גם בעם היהודי, והבנה, אנחנו ממש בסכנה קיומית, כן. אנחנו חייבים לפעול, ומאותו רגע, מה-7 באוקטובר, יש 2 מלחמות גדולות. מלחמה אחת זה המלחמה של החיילים שלנו, הגיבורים, שנלחמים בכל הגזרות, בעזה, בלבנון, בסוריה, באיראן, בתימן, בעיראק, באמת מערכה מאוד גדולה, יהודה ושומרון, והמערכה השנייה היא המערכה התודעתית, להשאיר את הצפרדע הזאת מחוץ לסיר. לוודא שהיא לא חוזרת לשם. כן. ואנחנו התחלנו במצוקה, אתה יודע, התחלנו עם חוסר בכוחות, חוסר בציוד, חוסר בתחמושת, מהר מאוד גם לא היה לנו גיבוי. איך אתה מסביר את זה? איך הגענו למצב הזה? זאת אומרת, הרי זה לא סוד שמדינת ישראל מאוימת מכל החזיתות. איך יכול להיות שכמו שאתה אומר, הדבר הזה לא טופל, שהצפרדע הייתה בתוך הסיר, מתבשלת, ואתה מזהיר, ואתה, אני זוכר גם כן, אני יושב בוועדת חוץ וביטחון, ואנחנו שאלנו והתרענו, ואמרנו, מה קורה שם? תסתכלו, חמאס על הגדרות וההפגנות, ומה קורה? והייתה איזושהי שאננות, לא מובנת. איך אתה מסביר את זה? אנחנו מדברים הרבה על הקונספציה, אבל לא הרבה מבינים מה היא באמת, מה היה שם, מה זו הקונספציה הזאת, ואתה יודע, בספרי לא נשוב אחור, שפורסם חצי שנה לפני המלחמה, אני גם מסביר מהי הקונספציה, אני מסביר למה לא מקשיבים לנו, למה אנחנו אומרים יהיה מלחמה ולא מקשיבים. אז תסכם לנו את זה בכמה משפטים באמת. בקצרה, מדינת ישראל אימצה אסטרטגיה שהובילו את האמריקאים נגד ברית המועצות, אסטרטגיה שהאמריקאים קראו לה בשנת 1946, קונטיימנט. הכלה. הכלה. מוכר השם הזה, נכון? כל ישראלי שומע את המילה הכלה מתפוצץ. אבל לאמריקאים האסטרטגיה הזאת עבדה טוב. הם הכילו את הרוסים, מנעו מהם להתפשט, יצרו מרוץ חימוש וחלל, והרוסים לא צריכו לעמוד בקצב ברית המועצות, ובסוף שנות ה-80, ברית המועצות קורסת לתוך עצמה, בלי שירו עליה כדור אחד. מדהים, אסטרטגיית החלה. אבל זה יכול לעבוד אצל האמריקאים, כשלהם יש אוקיינוס שמפריד בינם לבין כל האויבים שלהם. תראה מה קרה אצלנו, אצלנו אימצו את הרעיון הזה. אמרו, אנחנו נימנע ממלחמות גדולות. מקסימום מבצע פה, מבצע שמה. במקביל נפריח את הכלכלה, נפריח את התיירות. יהיה פה המון כסף, אז גם נשקיע בצבא, בטכנולוגיות, זה ישפיע גם על הביטחון. ותוך כדי שאנחנו עושים את זה, ובאמת
המדינה הזאת פורחת בצורה שלא תאמן ב-15 שנים האחרונות. האביב הערבי מגיע, ומדינה אחרי מדינה, המרחב הזה קורס. לוב, תימן, מצרים, סוריה, אתה מסתכל גם על לבנון, וזה, הכל נראה מתפורר, כלכלות מרוסקות, חברות מרוסקות, כן. והמציאות הזאת רק חיזקה את ההבנה אצלנו, העסק הזה עובד. כל מה שצריך זה בוא נמשוך את המלחמות האלה עוד קצת, נדחוף אותם עוד שנתיים, עוד 3, עוד 4 קדימה, בסוף כולם יקרסו. כן. חיזבאללה יקרוס, עזה תקרוס, איראן תקרוס. כמעט ציפו שמה יקרה, מה יגרום לחיזבאללה הגדול, שהושקעו בו סכומי כסף אדירים, למה שזה יקרוס? עכשיו, מה שקרה זה שמצד אחד באמת ראית וקטור של התפוררות, גם לבנון הייתה על הקרשים לפני המלחמה, כן? ומצד שני נוצרו וקטורים אחרים, הנסיגה האמריקאית מאפגניסטן נקטה גלים במזרח התיכון, היא ממש בנתה הבנה בקרב הגורמים הרדיקליים, גם האשים וגם הסונים, זה הזמן של אמריקה חלשה. החולשה הזאת הביאה את מלחמת רוסיה-אוקראינה. המלחמה הזאת הביאה לחזית סינית, רוסית, איראנית, שנוצרה רק בשנתיים האחרונות. איראן הגיעה למיצוי בעניין כוח, הרגישה חזקה, ועם גיבוי סיני ורוסי, ואצלנו, שאלוהים ישמור מה הלך אצלנו. חוסר האחדות, 5 מערכות בחירות. התחלנו לריב על ריבים, רפורמה משפטית ועל גיוס חרדים. באמת, היה נראה ממש התפוררות בתוכנו. עכשיו, כשאתה מחבר את כל הוקטורים האלה, זה מה שנתן לנו הבנה, אנחנו בדרך למלחמה. ותראה, כשאל אותי איש עסקים גדול שהגיע לביקור בעוטף, הוא אמר, תגיד, איך לא ראיתם את זה? איך לא ראיתם שזה? השאלה שכולם שואלים. שאלנו אותו שאלה, אמרנו לו, תגיד, אתה איש עסקים רציני. מה קרה לך ב-2008, כשכל הבורסות קרסו והבנקים התמוטטו? הוא אומר, הפסדתי מלא כסף. אמרנו, אנחנו לא מבינים, אבל לא ראית את זה, מגיע? הוא אומר, אתם יודעים מה? כל הסימנים היו שם. בחרתי להתעלם. בדיעבד. בדיעבד מבינים את זה. האמנתי שמה שראיתי, הצמיחה, זה ימשיך, הוקטור הזה ימשיך. לא רציתי להאמין לסימנים האלה שאומרים, שהולכת להיות קריסה, ואני חושב שלנו קרה אותו הדבר. הרצון לשכנע את עצמנו, שאתה יודע, הוקטור ימשיך, בסוף הם יתמוטטו מתישהו, ואנחנו נצליח איכשהו להימנע מהמלחמה הגדולה הזאת. עכשיו תראה, קרה לנו עוד משהו. בגלל שצמצמנו את הצבא בסדר גודל כזה, בגלל שלא היו חימושים, גם נוצרה הרתעה, לא רק שהם הרתיעו אותנו, אנחנו הרתענו את עצמנו. זאת אומרת, איזה מוטיבציה יש עכשיו לרמטכ"ל, שאין לו חימושים, שאין לו כוחות, לבוא לממשלה ולהגיד לה, צריך לתקוף. איך מגיעים למצב שאין לנו חימושים? איך מגיעים למצב הזה? תראה, זו שערוריה שאני חייב להגיד לך שנלחמתי בה גם כשהייתי על מדים. הצבא כל הזמן במצוקה תקציבית, בסדר? צריך להגיד, גם המדינה לא נתנה למערכת הביטחון את ההיקף תקציבים שהייתה צריכה באמת, אל מול האתגרים, ואז הצבא נמצא באמת... חוסר תקציבים, או אולי דווקא חוסר ביעילות בשימוש בתקציבים? כי מערכת הביטחון... תמיד יש רמה מסוימת של חוסר יעילות, אבל כאן, אני אומר לך, אל מול הסדר גודל של האיומים שנוצרו למדינה, חד משמעית גם חוסר של תקציבים, אוקיי? אתה עכשיו משלם בריבית על מה שלא השקעת בצבא במשך הרבה מאוד זמן, ואז הצבא, כשהוא נכנס למתח, יש לו מתח בין התעצמות לבין מוכנות. והצבא באופן קונסיסטנטי כל הזמן העדיף לשלם במוכנות, כדי לייצר עוד התעצמות, לרמה כזו, שאפילו תכננו תר"שים, שלמשל הבסיס תכנות שלהם, זה 10% חלקי חילוף לטנקים, למלחמה של 21 יום. אז בוא תחשוב מה קורה לטנקים האלה במלחמה של 2, שהתחלת מבסיס תכנות שיהיה רק 10% חלקי חילוף. אז איך אתה מסביר את העמידה של הטנקים בצורה כל כך מדהימה? אני אומר את זה כשריונר, זה באמת לא יאומן. אני יודע מה זה תחזוק של טנק ובמציאות של עזה עם כל החול והבלגן ולא נדבר על הפגיעות והמטענים והנונטטים ומבנים שקורסים עליהם וכו', ובסוף הטנקים 2 עומדים, איך זה יכול להיות? אז קודם כל לומדים עם קשיים רבים, ואני אומר לך, יצא לי לבקר לא מזמן בפיקוד דרום, ואתה רואה, ישבתי שם עם יוסי בכר, שהוא, אתה יודע, סגן אלוף הפיקוד, והוא סגן אלוף הפיקוד, הוא מתעסק עם כשירות של טנקים כל יום, ממש מתעסק עם זה, זה אירוע. עכשיו תראה, אצלנו גם מה שהחמיר את הסיפור של החימושים, זה שבתקופת אובמה החליטו שאי אפשר להמיר יותר דולרים לשקלים, לא יכולנו להשקיע בתעשיות, העברנו עוד יותר פסי ייצור לארצות הברית, וממש פגענו בעצמאות. אם יש משהו אחד, שאנחנו מבינים במלחמה, חייבים, ישראל חייבת להיות מסוגלת להגן על עצמה, בכוחות עצמה במקסימום, כן, זה לא 100%, אבל במקסימום.
כן. טוב, יש לנו המון על מה לדבר, ואני רוצה שנתחיל ככה מהרחוק אל הקרוב, אנחנו נגיע גם לעזה וליוש בסוף, אבל אני רוצה שנתחיל דווקא מאיראן. אנחנו כולנו ראינו את המבצע הבלתי יאומן של עם כלבי, 12 יום. אני חושב שהפתענו את עצמנו. זאת אומרת, אני לא חושב שמישהו ידע להעריך שאנחנו בתוך מספר שעות קצר נשלוט במרחב האווירי של איראן, נוריד את כל ההנהגה הביטחונית של איראן, ואפילו הייתי אומר יותר מזה, איך אתה מסביר את הפער בין איראן שהציג את עצמה כמעצמה אזורית, שמאיימת על כל שכנותיה, על הסעודים ועל אחרים, אל מול הייתי אומר, אפילו האימפוטנטיות שמוכיחו ברגע האמת. איך אתה מסביר את זה? כל מי שעוקב אחרי הפודקאסטים שלי והנאומים שלי, וזה אני שנים אומר, הם נמר של נייר, ואני מכיר גם את היכולות שנבנו, אני אמרתי לו כל הדרך. למדינת ישראל יש יכולות מעבר לדמיון. באמת מעבר לדמיון. אנשים לא מבינים מה המדינה הזאת מסוגלת לעשות. אנחנו צריכים לסמוך על עצמנו ולהאמין בעצמנו, ובסוף, מערכת הביטחון זיהתה, שנקודת ההכרעה של המערכת האיראנית יושבת על היכולת שלנו להשמיד את מערך הטקה שלהם. כן. עכשיו צריך להבין, על המערך טקה אדיר, כן. 140 סוללות טקה, זה לא משהו קטן, כן? רק נגיד למאזינים שלנו, טקה, טילי קרקע אוויר, שבעצם מערכות ההגנה האוויריות של איראן. נכון, מערכות ההגנה האוויריות, שדרך אגב, אפילו תוך כדי ה-12 יום הם ייצרו עוד כמה עשרות, שהשמדנו אותם גם, והשאלה הגדולה הייתה איך פותחים מסדרון לטהרן, כן. איך אנחנו מייצרים מציאות שאנחנו מצליחים מצד אחד לקעקע את מערך הפיקוד ושליטה שלהם, לקעקע אותו, איך אנחנו מצליחים לקעקע את מערך הפיקוד ושליטה שלהם על ידי פגיעה במטה הכללי שלהם, במפקד חיל האוויר, בבור שלו וכל זה, ואיך מצד שני אנחנו מצליחים לפגוע במערך טילי קרקע האוויר שלהם, באופן שחיל האוויר ייצר חופש פעולה. שני הדברים האלה הצלחנו לעשות ביומיים. כן. ומאותו רגע שלטנו על המרחב האווירי של איראן, זה הכריע את המערכה, ודרך אגב השליטה הזו, היא ששכנעה את האמריקאים, להיכנס למערכה, לא היה להם שום תכנון. כן. הם האמינו שהסיפור הזה הולך להיות פיאסקו, כי הם ניסו את זה בתימן, פעלו במשך חודש, והתוצאה הייתה מוגבלת. א' מאוד מוגבל, ב' נפלו להם מטוסים וגם כטב"מים. כן. וכשאנחנו פועלים ביומיים האינטנסיביים האלה, אחרי יומיים שלושה, אמריקאים שואלים את ישראלים, תגידו, כמה כטב"מים נפלו לכם עכשיו? ואנחנו אומרים להם, נן. שוק טוטלי. איך ישראל מסוגלת להיכנס למרחב רווי, טילי קרקע אוויר, ולפעול שם, לרסק את המערך הזה, ושום מטוס לא נופל ברוך השם, ולא כטב"מים, כטב"מים במעלה הדרך חלק כן נפלו, אבל בחלק הקריטי לא. וזה הכריע את המערכה. באותו רגע נוצר מצב אחר. עכשיו, זה כמה מטסים שאתה רוצה, לאורך כמה זמן שאתה רוצה, עד שאתה מחליט שמיצית את זה, וזה מה שעשינו. אז הרבה אנשים שואלים את עצמם, ומה עם תוכנית הגרעין? הושמדה, לא הושמדה, איפה זה עומד? אוקיי, אז השיח הזה על הגרעין, הוא מתמקד המון בפורדו, ואם האמריקאים פגעו בו לעומק או לא. מה שמערכת הביטחון אומרת, חברים, ההישג הוא מצרפי. כן. זה חיבור של המון דברים. אתה שואל אותי מה הדבר הכי חשוב שעשו? הרגו את כל המדענים. כן. זה הסיפור. היה שם קבוצת מדענים, מעל 10, שחיסלו אותם, שהם ליבת הפרויקט של ההנשקה. הסיפור, הרי אנחנו יודעים שהאיראנים יודעים להשאיר אורניום. כן. הסיפור אחרי זה, אם השארת אורניום, זה איך אתה לוקח אותו, ויוצר מזה נשק, עושה הנשקה. היה להם מעט מאוד מדענים שידעו להתעסק עם זה, הם כולם אינם. אז אני חייב לשאול אותך אם זה ככה. הרי את המוטיבציה שלהם להשמיד את ישראל, המוטיבציה שלהם לא השתנתה. הם רוצים להשמיד את מדינת ישראל. עכשיו, פגעת להם במדענים, פגעת להם ביכולת ההשערה, פגעת להם ביכולת לייצר טילים, בעצם כל מערך הייצור. השמעת להם גם את הארכיון. השמעת את הארכיון. אז הם לא יוותרו על המטרה, אולי יחפשו דרכים אחרות, אפיקים אחרים להגשים את זה. אבל קרה עוד משהו. מה יעצור אותם לחפש פצצה ממדינה אחרת, או להרכיב את זה בצורה אחרת, לפגוע, הרי הם רוצים לפגוע במדינת ישראל, הם ימצאו את הדרך לעשות את זה. כל זה לא כזה פשוט לקבל יכולות ממדינות אחרות, אבל מעבר לזה צריך להגיד שמה שהכי השתנה, זה שהעולם לא מפחד מהם יותר. הם יצרו לאורך שנים איזושהי תדמית של מעצמה מאוד חזקה, הרתיעו את האירופאים, הרתיעו את האמריקאים, הצלחה להביא את האמריקאים לתקוף
הסיפור הגדול זה לא התקיפה האמריקאית, יכולנו אנחנו להשמיד את פורדוגה כן. בלעדיהם. נכון. הסיפור הגדול שמרגע זה עניין אמריקאי, והאמריקאים אומרים להם, אם אתם תנסו לחזור למסלול הזה, אנחנו האמריקאים נתקוף אתכם. וזה מאיים עליהם, כי בוא נודע על האמת, גם האיום האמריקאי, לא רק בגלל הנשיא הספציפי הזה, אלא הם יודעים שגם אם נגיד שהנשיא הספציפי הזה הוא רציני, מחר יבוא נשיא אחר, זאת אומרת, זה משהו מאוד מאוד הפכפך, בסוף בליבה, האמריקאים לא רוצים עימותים, הם לא רוצים לפתוח מלחמות, גם בטח הנשיא הזה, ובוודאי הנשיא שיבוא אחריו. התשובה היא שקודם כל ישראל לא בונה על אף אחד, כמו שלא בנינו דרך אגב על האמריקאים גם בתקיפה הזו, הם הצטרפו בגלל ההצלחה, ישראל כבר נבנית למערכה הבאה, אני חושב שהרמטכ"ל יגדיר את זה היטב, הוא אמר זה סופו של פרק מוצלח, משמעותי, בתוך מערכה ארוכה, והמערכה עכשיו היא מערכה להפלת השלטון האיראני, זאת אומרת ישראל נכנסת למערכה, וזה אפשרי? אני חושב שזה אפשרי אם העם האיראני ישתף פעולה, אנחנו לא יכולים להחליף את המשטר הזה, העם האיראני יכול, אני חושב שבסופו של דבר יש שם היחלשות של התדמית גם כלפי פנים של המשטר הזה, התדמית שלו מאוד מאוד נפגעה, יש מה לעשות עם זה, וישראל כבר נערכת לשלב הבא, עם מערכה שמשלבת כמה דברים, אחד זה שיח עם האמריקאים והאירופאים, על סנקציות קשות על המשטר הזה, כל עוד הוא מנסה לחזור חזרה למסלול של בליסטי וגרעין, מערכה חשאית, שכל הזמן מתקיימת, וגם בשבוע שעבר, כל מיני אנשים פתאום נעלמו, פיצוצים בכל מיני דירות, דליפות גז, אנחנו רואים את זה, זה קורה על בסיס יומי, בלי סוף. נכון, והדבר השלישי, והוא אולי המשמעותי, אין שום פחד לעשות עוד מערכה קינטית. אם עכשיו הם נסו לחדש משהו, לא מן הנמנע שמה שאנחנו עושים בלבנון, נעשה באיראן. תראה פתאום מטס של חיל האוויר שהולך, משמיד כמה מפעלים, עושה איזושהי... זה יקבל גיבוי אמריקאי? להערכתך? ישראל אומרת, חברים. אנחנו שם, תתמודדו. אנחנו, עכשיו חלק מהתיאום, באמת הנסיעה של ראש הממשלה, והפגישות המאוד אינטימיות עם הנשיא, זה לתאם את הסיפור הזה. להסביר באיזה תנאים ישראל צריכה לפעול, ותראה, האמריקאים, כשהם רואים שמטפלים להם בעניינים, וזה עוזר להם. אז אתה אומר בעצם בהפוך על הפוך, זה משרת את האינטרס של כולם. זאת אומרת, גם האיראנים, שכל המטרה שלהם עכשיו זה לשרוד, שהמשטר ישרוד, עדיף להם לא לדווח על תקיפות ישראליות, הם לא יגידו, רגע, ישראל תקפתם, אז עכשיו אנחנו נתקוף חזרה, הם יעלימו, אני אגידו, לא, מה פתאום, זה דליפת גז, הם יספרו סיפורים, ישראל בעצם תמשיך לפעול, האיראנים ישתקו, האמריקאים ישתקו, ישראל לא תתרברב, ובעצם כך נמשיך לפעול. קודם כל זה ברור שהאיראנים, לפחות בקדנציה של טראמפ, יורידו את הראש. יורידו את הראש, ויחכו לראות מה יהיה, גם בארצות הברית וגם בישראל. מה תהיה הממשלה הבאה, איזה ממשלה הזאת תהיה. אז הם מאוד מאוד ייזהרו, וכשלוקחים באמת את ההישג המצרפי הזה, אני יכול לומר די בוודאות, התוכנית הזאת זזה המון שנים אחורה, ויכול להיות שגם לא תחזור, אפשר לדעת. טוב, וזה מה שמוביל אותי לשאלה הבאה. איראן, לצורך העניין, הוכחה כנמר של נייר, נחלשה מאוד, כל המדינות שמסביב מבינות את הדבר הזה, אבל אין וקום. ולכן כוחות אחרים ילכו והתחזקו, והנה אנחנו רואים את טורקיה שהולכת ומרימה את ראשה, אנחנו רואים את משטר ג'ולני בסוריה, שעכשיו מתחיל טובח, מגביר את הטבח שלו גם בעלאווים וגם בדרוזים וחזית עם הכורדים. זאת אומרת, כוחות אחרים רדיקליים שאולי שונים, הם לא שיעים, הם סונים, אבל הולכים ומרימים את הראש, עוד דיברנו על מצרים, נדבר גם על מצרים בהרחבה. לאן זה הולך? המזרח התיכונה כל הזמן סביב 3 צירים. יש את הציר השיעי הרדיקלי שדי רוסק, שזה איראן וכל הפרוקסי שלה, יש את הציר הסוני הרדיקלי שמובל טורקיה, קטר, ג'ולני, דאעש, אל-קאידה, חמאס, אחים מוסלמים, כל הכוחות האלה, ויש את הציר הסוני המתון שרוצה לחבור למערב. הדרך לרסן את שני הצירים הרדיקליים זה לעשות את אותה קואליציה חזית, מערבית, ישראלית, סונית מתונה, שתהווה קונטרה גם צבאית וגם כלכלית אל מול הגופים האלה, וגם תהווה מגנט למדינות להימשך לתוך הקואליציה הזאת. שאנחנו רואים פתאום שיח על האם יהיה הסכם שלום עם סוריה או לבנון, מה יהיה עם עיראק, כל מיני מדינות כאלה, אלה מדינות שכשהם יראו את החזית הזאת נוצרת, שאלו את עצמם עם איזה צד אנחנו רוצים להיות. מה עוצר את זה? זאת אומרת, אתה רואה שעדיין הסעודים מהססים, הם לא מביעים עמדה בעד אחד מן הצירים האלה, הם עדיין מנסים לשמור על יחסים עם איראן, הם עדיין פלרטטים עם קטר וסוריה, הם לא
לא חוצים את הקווים. הסעודים רוצים את ההסכם הזה, אני חושב שהם רוצים לראות אותו אחרי המלחמה בעזה. קשה להם ציבורית להעביר הסכם, תוך כדי שאנחנו פועלים בצורה כזאת משמעותית ברצועה, הם היו רוצים לראות את הדברים האלה קורים אחרי. עכשיו, אנחנו נכנסים... מה הם היו רוצים לראות ברצועה? תראה, הם רוצים לראות את חיסול חמאס לגמרי. אין דבר שמסכן את הסעודים יותר מהאחים המוסלמים. אם חמאס, חס ושלום, מסיים את המלחמה הזאת ועושה ככה ומשתקם, זה לא רק יפגע אנושות בביטחון שלנו, כן, של מדינת ישראל, זה יכול לסכן משטרים במזרח התיכון, זה ייתן בוסט לכל הציר הסוני הרדיקלי הזה, הם ירימו ראש, כן. וזה יכול גם לייצר ממש גלים שישפיעו גם על סעודיה. אין אופציה מבחינת הסעודים אז למה הם כל כך מתעקשים גם עכשיו לחזור לנרטיב של מדינה פלסטינית, שהם הרי יודעים שזה פייק, ומי שיעמוד מאחורי זה באמת חמאס. כן, אז יש הכרזות כלפי הציבור, ויש מציאות, כן, שלאן הולכים. אז בחדרי חדרים הם אומרים, תחסלו אותם, תקראו להם את הצורה, תגמרו את החמאס, כלפי חוץ, הם, אתה יודע, נותנים כזה, קצת כוח לפלסטינים, לרשות, ואני חושב שאנחנו בצומת שאנחנו חייבים, אנחנו, לשים חזון ברור מה אנחנו רוצים. אם אנחנו רוצים לבוא לארצות הברית ולהגיד להם, תראו, אנחנו רואים חזון של החלת ריבונות, של החלת החוק הישראלי בשטחי C, ביהודה ושומרון, בבקעה, זה צריך להתכתב עם איזשהו פתרון. כן. ראינו בוול סטריט ג'ורנל השבוע האחרון כתבה על החמולות בחברון, תהליך שדרך אגב אנחנו ביטחוניסטים כבר 4 שנים מלווים אותו, אנחנו רואים פתאום שרפיח נשלטת על ידי חמולה שצה"ל משתף איתה פעולה, אנחנו רואים ניצנים של חמולות בסג'איה, ואנחנו רואים שהתופעה הזאת של הנהגות מקומיות חליפיות לחמאס ואולי גם לרשות, זה משהו רלוונטי. כן. הגיע הזמן שבואו נגבש חזון ברור, אם אנחנו רוצים ללכת על הנהגות מקומיות. דרך אגב, מה שהיה רעיון לפני אוסלו, כן. לפני שהלכנו עם ערפאת, נכון. זה היה הכיוון. אז נחזור לבייסיק של להתנהל מול הנהגות מקומיות, חמולתיות. אז אני חייב להתייחס למה שאמרת עכשיו, כי אני גם קצת בקשר עם חלק מהגורמים, ראשי החמולות האלו שאנחנו מכירים אותם, ביהודה ושומרון, שבאים ואומרים, די, נמאס לנו. נמאס לנו מהטרור של חמאס, נמאס לנו מהשחיתות של הרש"פ. אנחנו רוצים קשר עם ישראל, אנחנו אפילו מוכנים להצטרף להסכמי אברהם, להכיר במדינת ישראל, תכירו אתם בנו מספיק עם הרשות. השאלה, האם למדינת ישראל יש את האומץ להפסיק, בעצם לשבור את שקר אוסלו, לשים את הרשות הפלסטינית בצד, להגיד הדבר הזה כבר לא רלוונטי, ובאמת לתת את הכוח, את ההכרה לאותם גורמים בשטח, ולוותר על החלום של אוסלו, שתקע אותנו כבר 30 שנה. אין דבר שפגע בביטחון ישראל יותר מאוסלו. כמות הישראלים שנהרגו בהשוואה מקום המדינה ועד אוסלו ומאוסלו עד היום, שזה פי 15, פי 16 יותר אזרחים ישראלים נהרגו. זה חירב את הביטחון של מדינת ישראל. לכן חייבים לצאת מתוך הקונצפציה הזאת והקונספציה הזאת. זה חלק מהעניין, וזה אחריות הממשלה לגבש חזון ברור, וגם יש לנו הזדמנות חד פעמית, לא כל יום יהיה טראמפ. נכון. נשיא, הוא 100% איתנו, יש קשר מדהים בין ראש הממשלה לבינו. זה נשיא שתומך בריבונות, אבל הוא גם ישאל שאלות, הוא יגיד, אוקיי, אז לאן זה הולך? אבל לאן זה הולך? ומה עם הפלסטינאים? מה אתם עושים איתם? כן, עכשיו תראה, אם זה בא מהם, אם באים פלסטינאים ואומרים, שחררו אותנו מהגוף המושחת והטרוריסטי הזה, תנו לנו תקווה, אנחנו רוצים לעשות הסכם שלום, אנחנו רוצים פריחה כלכלית, מי יכול להתנגד לזה? גם מדינות ערב, מה הם יגידו? כאילו, זו האוכלוסייה אומרת, אנחנו רוצים משהו אחר, וגם ככה, כשאתה מסתכל על עזה, תראה, מדינת ישראל הכריעה את העניין, ב-7 באוקטובר, היא באה ואמרה, ביום שאחרי חמאס, ואין יום שאחרי שהוא לא יום שאחרי חמאס, לא יהיה חמאס, לא יהיה ג'יהאד, וגם לא יהיה רשות פלסטינית. אז מה נשאר? זאת אומרת, יש לך הגירה, בצד אחד, הגירה מרצון, תוכנית הגירה מרצון. אתה מאמין שזה יכול לקרות? אני מאמין שזה יכול לקרות, אני מקווה שזה יקרה, אבל אני גם מאמין שלא כולם יצאו, כי מכיוון שמדובר בהגירה מרצון, אז נניח 50% מהאוכלוסייה יצאו מרצון, יהיו כאלה שלא יצאו. וגם אם יישארו 50% מהעזתים בעזה, עדיין אתה צריך לתת תשובה, מה עושים? למרות שאני חושב שאנחנו נגיע באמת ל-50%, זה כבר יהיה כדור שלג שאי אפשר יהיה לעצור אותו, זאת אומרת, תשבו אנשים בחורבות רפיח ועזה בכלל, יראו מיליון עזתים שעולים על אוניות או על מטוסים, והולכים, בונים חיים חדשים במקומות אחרים בעולם, יגידו, רגע, מה, אנחנו פריירים, אנחנו היחידים שנשאר כאן. זה נכון, המגמה יכול להיות שתישאר, אבל עדיין אנחנו צריכים לבנות איזשהו רעיון מסדר,
מה זה היום שאחרי בעזה, שהוא בלי חמאס, בלי ג'יהאד ובלי רשות. ואין אופציה אחרת חוץ מחמולות, כאילו זה מה יש. כן. ככה החברה שם בנויה. וזה לא מסוכן. זאת אומרת, אני חושב שגם אנשי ימין ששומעים את הדבר הזה, את הרעיון הזה, שואלים את עצמם אם אנחנו לא עוד פעם עובדים על עצמנו, הרי צעקנו, אל תיתנו להם רובים. חשבנו שערפאת אולי יהיה הגורם המתון הזה שיקח את השליטה על הרשות הפלסטינאית ויבנה שם משהו אחר. האם עכשיו לקחת את ראשי החמולות האלו ולתת להם אולי נשק או לתת להם מעמד, האם הדבר הזה לא מסוכן? הוא לא יכול להתפוצץ לנו בפנים באותה מידה? קודם כל צריך לעשות כמה דברים שונה לחלוטין ממה שעשינו באוסלו. אחד, זה שימור חופש הפעולה המוחלט של צה"ל, שב"כ, בכל מקום. אין מציאות ביום שאחרי בעזה, שאין לנו חופש פעולה מוחלט, להיכנס לכל מקום, לעצור את מי שאנחנו רוצים, מתי שאנחנו רוצים ואיך שאנחנו רוצים. הטעות הגדולה של אוסלו, מה שריסק אותנו גם ביו"ש וגם בעזה, זה ההחלטה שהייתה ביישום אוסלו ב-1994, שלא נכנסים יותר לערים האלה בכלל. נכון. לא נכנסנו. המציאות שנוצרה עקב אי הכניסה, הייתה שעזה עברה מתקופת האבן לרקטות, כן. תוך 7 שנים, וזאת שאנחנו יושבים על פילדלפי, בגוש קטיף, בנצרים כן. ובתוחמת כן. הצפונית. אותו דבר היה ביו"ש, לא נכנסנו לערים. הקימו שם תעשיית טרור מטורפת, שאחרי זה לקח לנו 5 שנים לפרק אותה. כן. בחומת מגן ובכל התהליכים שאחרי. אין דבר כזה שאין לנו חופש פעולה, זה אחד. 2, הפרד ומשול, קונטוניזציה, אין שלטון מרכזי, אין יותר התעצמות אינסופית. אנחנו נצטרך להישאר בפילדלפיה, אנחנו לא נוכל לעזוב את רפיח אף פעם. לא נאפשר יותר התעצמות בלתי מבוקרת ברצועת עזה. יש דברים שברמה צבאית אנחנו חייבים לנהל אותם בצורה מאוד מאוד ברורה, כדי לנהל את הסיכון הזה, ולא לאפשר עוד פעם בית גידול. צד שני, תראה, יש דבר אחד מעניין בחמור, זה משפחה. וראש המשפחה בסוף רוצה שהמשפחה תהיה נאמנה לו. מה שמסכן נאמנות במשפחה זה קיצוניות דתית. לכן באיחוד האמירויות ממש מטפלים בזה ביד קשה. אתה יודע שיש שם באיחוד האמירויות מועצה, שהיא מכתיבה למואזינים כל שבוע, מה הם אומרים? ובוא נראה את המואזין הגבר שיחליף אות ממה שהם אמרו, וכל הדרשות האלה נשמעות כמו אימג'ין של ג'ון לנון. פיס, לאב, כן? אנחנו צריכים לעשות דה-רדיקליזציה. אתם דואגים להכניס את זה לתוך התרבות ממש, את המושגים האלה. חייבים לעשות דה-רדיקליזציה. כשמדברים פה על מעורבות, נגיד למשל של האמירויות או סעודיה, בתוך תהליכים אצל הפלסטינים, הם לא יבואו להיות צבא פה, והם לא ינהלו אותם, אבל בחינוך יש מה לעשות. אפשר לקחת דוגמאות איך עושים את זה באיחוד האמירויות, ולעשות תהליך של דה-רדיקליזציה, שזה חייב לקרות. אמיר, בוא ניכנס רגע לעזה, נחדור פנימה, איך מכריעים ברצועת עזה? אפשר להכריע את הטרור הזה? הרי אנחנו שומעים את כל הדעות השונות, בוא נלך עסקת חטופים, נחזיר אותם, אחר כך נכריע את חמאס, אפשר לעשות את הדבר הזה, זה בכלל אפשרי, זה לא אחד על חשבון השני? תראה, אנחנו נמצאים בצומת שאם עד עכשיו, מה שהוביל את ההיגיון בעזה היה בעצם הפעולה הצבאית והצרכים הצבאיים, מהנקודה שאנחנו נמצאים בה עכשיו, מה שאמור להוביל את ההיגיון זה החשיבה המדינית. קודם כל צה"ל קיבל משימה, לכבוש 75% מרצועת עזה. עכשיו, כשאני אומר 75% מרצועת עזה, אני מרגיש שלא תמיד אנשים מבינים מה זה אומר. אז אני אומר להם, אתם יודעים מה, תנסו לדמיין, שהיו כובשים 75% ממדינת ישראל. עכשיו, אתם מבינים מה זה אומר? זה חתיכת אירוע. עכשיו, אנחנו מחזיקים כמעט ב-75%, או מחזיקים כבר ב-75% מרצועת עזה, ואת ה-75% הזה אנחנו מפרקים עד היסוד. לא מנהרות, לא בתים, לא מחבלים, אבל כשב-25% הנותרים, יש לך את העיר עזה עצמה, שזה בעצם שטח צפוף ובנוי. אז קודם כל, לפרק 75% מעזה, זה אירוע מטורף. זה אירוע מטורף, נכון. ואז השאלה מה עושים מה-25% הנותרים. ויש פה כמה דילמות, וכמה אפשרויות. אסטרטגיה אחת יכולה להיות אסטרטגיית התשה. אתה אומר, אנחנו סוגרים עליכם, מצור. יש לנו שליטה מוחלטת על האזור הזה, אנחנו עושים פשיטות פנימה, מכים, כל הזמן, מכים בהם, מחלישים אותם, הורגים את שארית המפקדים, מה שנשאר, ואומרים להם, חבר'ה, המציאות הזאת לא תשתנה גם עוד 100 שנה, כן? עד שלא תיקנו, תניחו את הנשק, וזה ייגמר. זה שיטה שהיתרונות שלה, אחד, אתה לא שולט על האוכלוסייה, אתה לא צריך לשלם עליה, לא כלום, הם נהיה עזה קטנה של 25%, עם אוכלוסייה שפזורה בין העיר, למחנות המרכז למוואסי,
אתה ממשיך להכות בהם, הם לא מהווים סיכון יותר למדינת ישראל, יש עומק, אנחנו עמוק בתוך הרצועה, יישובים שלנו בטוחים, אין להם רקטות, אין להם פיקוד ושליטה גם, תשמע, מפורקים לגמרי, בסדר? גישה אחרת אומרת, בוא נפריד בין האוכלוסייה לבין החמאס, בוא נניע את האוכלוסייה לרפיח, שזה בעצם מה שראש הממשלה בעצם מציע. היתרון של זה הוא מאוד ברור, אתה מפריד בין האוכלוסייה לחמאס, אתה יכול לעשות מצור אמיתי על כל השטח, לא מים, לא אוכל, לא כלום, כי אין אוכלוסייה, האוכלוסייה נמצאת ברפיח. כל מי שנשאר שם, זה אנשי חמאס בהגדרה, אין מניעה, לא משפטית ולא זה, אפשר לעשות שם מצור ואין שום בעיה. לגמור עליהם תוך לא הרבה זמן. האתגר זה איך אתה מנהל אוכלוסייה מאוד מאוד גדולה, שעכשיו אתה צריך לנהל אותה, ואתה חי עליה משפטית גם, כי היא נמצאת במרחב שאתה אחראי עליו, עם כל המשמעויות של זה. והדבר השני, איך זה מתכתב עם הגירה. כן. ואנחנו מבינים שצריך להיות הגירה, ויש רצון אז שזה יתכתב עם הגירה, כי אם אתה מביא את האוכלוסייה, אבל היא גם מתחילה לצאת, כן. אז יש פה רעיון נהדר ונכון, אבל היינו רוצים שהעסק הזה יתחבר. ועכשיו יש שאלה אחרת, האם אנחנו, גם את ה-25% האלה, רוצים לצמצם? למשל, זה ברור שהעיר עזה, ציינת אותה, זה מקום שהוא ליבת השלטון החמאסי. כדי לכבוש את העיר עזה, אתה צריך 3 אוגדות, לא בעיה לעשות את זה, נביא את האוגדות, אז זה לחימה, וזה חודשים ארוכים של תיאור מנהרה, אנחנו מבינים את המשמעויות, הבנו איך זה נראה, וזה הליבה, שם הם ילחמו כמו אריות. אני אומר, אוקיי, אפשר לעשות את זה, מה התכלית? אם התכלית היא שניקינו את כל צפון הרצועה לגמרי, אין חמאס, אין אוכלוסייה, אין כלום, ועכשיו אנחנו הולכים את צפון הרצועה, ואומרים לנשיא טראמפ, תשמע, זה עובר לישראל, בוא נעשה עכשיו אזור free trade עם טראמפ הוטלס ולא יודע מה, וואו, תקשיב, בשביל זה שווה להכניס 3 אוגדות ולכבוש את העיר עזה. אם אנחנו הולכים לכבוש את העיר הזאת עם כל המחירים, בשביל להחזיר את הפלסטינים אחרי זה לעיר הזאת ולשקם אותה, אנחנו לא מגש הכסף של שיקום עזה. ולכן הדילמה הזאת היא כבר לא יושבת ממש על הצד הצבאי, כי אנחנו יודעים לשלוט על העיר עזה גם מבחוץ ועם פשיטות, היא יושבת על הצד המדיני, היא יושבת עכשיו על השאלה, מה מדינת ישראל רוצה. האם למשל חלק ממרכיב הניצחון, זה תשלום בשטח משמעותי, שעובר למדינת ישראל, וזה לא כמו הטענות האלה, מה שמתם גוש קטיף באמצע מיליון פלסטינים. זה שטח מתחם. זה שטח נקי, אתה יכול להרחיב את אשקלון לשם. או עיר חדשה, לא משנה. או לחלופין, אתה יכול להגיד למשל שכל האזור שהוא הפרימטר המאוד עמוק הזה שיצרנו, בואו נפצה את הקיבוצים, שחטו אותם, תן להם את השטח הזה. זאת אומרת, בסוף אי אפשר יהיה לברוח מהכרעה של האומה הזו, לאן אנחנו רוצים ללכת, האם אנחנו רוצים, מבינים שאדמה היא חלק מהמשחק, או שאנחנו ממשיכים לעבוד על עצמנו שהסדרים כאלה ואחרים. זו שאלה פרופר מדינית שצריך להכריע, וההכרעה הזו דרך אגב, יכולה להתכתב גם עם החזון של מדינת ישראל ליהודה ושומרון. נכון. מה אנחנו רוצים? כי בסוף אנחנו רוצים החלת חוק, יש לנו הזדמנות היסטורית, כן. אנחנו חייבים לשים תוכנית שתגשר על המאוויים, שני המאוויים הכי גדולים של הציבור בישראל. בא חלק ניכר מהציבור ואומר, אנחנו לא רוצים מציאות שלא נהיה בה בטוחים, אנחנו מבינים שאנחנו צריכים את הבקעה, אנחנו צריכים התיישבות, אנחנו צריכים לשבת על הערים, אנחנו צריכים חיבור תנכי למקומות הקדושים שלנו, בשביל זה חזרנו לפה, ובא ציבור אחר ואומר, אבל אנחנו רוצים להיות דמוקרטיה, ולא רוצים אפרטהייד, ולא רוצים לספח 2 מיליון פלסטינים, ושלא יהיה לנו רוב יהודי, ואתה יודע מה? אלה צודקים, וגם אלה צודקים. ואין בעיה לגשר על זה. אפשר להביא גם 10 מיליון יהודים ליהודה ושומרון ולבקעה וזה, ואפשר גם לייצר ממשל עצמי פלסטיני, חמולתי, עירוני, אמירויות כאלה, או מה שזה לא יהיה, ואלה יקבלו את מאוויהם, ואלה יקבלו את מאוויהם, וכולם יהיה טוב. יש פתרונות. כן. רק בואו נחליט, צריך חזון. בסוף צריך חזון. אנחנו הביטחוניסטים יודעים להציג פתרונות. אני בספר שלי כתבתי 4 פתרונות שונים לסכסוך הישראלי-פלסטיני, באף אחד מהם אין נסיגות, אין ויתורים, ואפשר להכיל ריבונות. יש פתרונות, רק בואו נקבע מה אנחנו רוצים, נגיד לאמריקאים מה אנחנו רוצים, וננוע קדימה. אמיר, תן לנו מילה על מצרים. איום שהולך ומתפתח מולנו, אנחנו רואים את המצרים הולכים ומתעצמים בהיקפים באמת חסרי תקדים. לאן זה הולך?
תראה, אני חושב שמה שמעניין זה שאם צה"ל עשרות שנים אמר, אנחנו לא צריכים להיבנות יותר למלחמה עם צבאות סדירים, אין צבאות סדירים, יש טרור, יש אולי צבאות טרור, כמו חמאס וכמו חיזבאללה, אין מדינות שמאיימות עלינו, וצה"ל ממש התנתק לגמרי מהצורך לבנות את כוחו מול צבאות סדירים, ופתאום בתוך כדי המלחמה, מערכת הביטחון, מתחילה להסתכל על טורקיה כחתיכת צבא, כן? זה גוף רציני, ומצרים, ואנחנו מבינים שמאוד מאוד יכול להיות שבהסתכלות ארוכת טווח, המדינות האלה שהן לא אויבות שלנו, יכולות להיות יריבות פוטנציאליות, עתידיות, נצטרך להתמודד איתם. יש לזה משמעויות. למה הם מתחמשים? לא, המצרים חד משמעית, מבחינתם, רואים בנו אויב. כאילו, כל האימונים של המצרים הם עלינו. נכון. אנחנו לא מתאמנים עליהם, הם מתאמנים עלינו. אנחנו אולי כדאי שכן נתחיל לחשוב על זה. כאילו, פיקוד דרום, אם הוא רוצה להיות קיים ביום שאחרי עזה, אז יש לו רק תפקיד אחד, עיקרי, זה מצרים, כן? ואנחנו צריכים כן להתכונן, ויהיה לזה השלכות, כי תראה, גם מצרים וגם טורקיה, למשל, הן מעצמות ימיות משמעותיות. כן. אז למשל, זה שם שאלה, איך ייראה חיל הים הישראלי, בעשור שניים הקרובים, ביחס לאיומים פוטנציאליים כאלה. חיל האוויר, איך הוא ייראה, היבשה. אז אם תרחיש הייחוס שלהם הוא ישראל, והם מתעצמים ומתחמשים, מה עוצר אותם מלתקוף את ישראל, אולי לנצל אפילו את רגע החולשה שישראל מצויה בו? צריך לזכור, שנכון לעכשיו, גם הטורקים בכלל הם חלק מנאטו, בואו, הם לא יכולים לעשות מה שהם רוצים, כן? הם שייכים לנאטו. הם נבנים על אמל"ח אמריקאי, הם רוצים F-35, הם חלק מהעניין, והמצרים אותו הדבר, הם מקבלים סיוע כלכלי מאמריקאים. כן. עכשיו, מכיוון ששתי המדינות האלה הם בצד האמריקאי, אז כדי להילחם בנו, הם צריכים להיות בצד אחר. אחד האתגרים זה איך אתה משמר אותם בצד של המערב, וכל העניין הזה של לבנות את הקואליציה הרחבה הזאת, הסונית, ישראלית, מערבית, זה גם לשמר את מצרים עם הבנה שזה הצד שצריך להיות בו, ואז מן הסתם הם לא יתקפו אותנו, וכנ"ל טורקיה, לשמר אותה בצד הזה ולנסות להרחיק אותה מהצד הסוני הרדיקלי. עכשיו הטורקים יש להם מלא בעיות פנימיות, מלא. כלכלה שלהם על הפנים, אינפלציה משתוללת, כן. הלירה הטורקית מרוסקת, זה לא שכזה קל להם עכשיו כן. לעשות כל מיני פעולות, ויש להם גם מגבלות. אז כן, אנחנו צריכים להסתכל עליהם כאיזשהו מצפן לבניין כוח, אבל זה לא שאני רואה מחר בבוקר מלחמה מול מצרים או טורקיה. כן. טוב, אמיר, אנחנו לקראת סיום, הייתי רוצה לשאול אותך גם כמה שאלות אישיות. בסוף, אנחנו מכירים את המציאות בישראל, יש את המיליה הביטחוני, אנחנו רואים את כל הישראל זיווים שיושבים באולפנים ומתעקשים לטעות פעם אחר פעם, אבל הם מקבלים את הבמה והם מהצד הנכון והצודק. אתה גדלת שם, ובחרת ללכת לכיוונים אחרים, בחרת לאתגר את החשיבה, בחרת לאתגר את המערכת. יש לזה גם מחירים. איך אתה, תספר על, אולי, מה הביא אותך לשם? תראה, את ההחלטה שלי ללכת תמיד עם האמת שלי כבר קיבלתי בתור נער. אני זוכר שהגעתי בגיל 16 לרומא, לשליחות עם ההורים, שליחות האחרונה, הייתי בהרבה שליחויות עם ההורים שלי, שלחו אותי לתיכון בריטי. התיכון בריטי, אתה יודע, יש מלא בריטים, איטלקים, ערבים, אירופאים, ומן הסתם יש מתח, אתה יודע, ישראל זה תמיד אישו. כל מי שגדל בחו"ל יודע מה זה להיות בתיכון בינלאומי. ואני הייתי עם האמת שלי, יהודי גאה, ציוני גאה, מת על המדינה שלנו, ולמדתי שם שיעור מאוד מאוד גדול. היה לי ויכוחים, היה לי דיבייטים, אבל ראיתי שכשאתה, יש לך עמוד שדרה, יש לך הערכה עצמית, וגם איזשהו חיבור עמוק, כבוד לאומי, זה מקרין. ואתה יודע, תיכון בריטי זה כמו הארי פוטר, שם הבתים, houses, הבתים האלה מתחרים אחד עם השני, וכל סוג ספורט אפשרי כל השנה, יש שם ילדים מזין עד י"ב בבית, אירוע, בית זה אירוע, האוס, זה אירוע גדול. אני באתי בכיתה י', בי"א מינו אותי סגן ראש בית, בי"ב הייתי ראש בית בבית ספר שלי. יהודים לא נהיים ראשי בית, זה לא קורה. אוקיי, יהודי, ישראלי, זה בכלל לא, זה מדהים. למדתי שיעור מאוד גדול, שאתה מכבד את עצמך, יש לך עמוד שדרה, מכבדים אותך. ושווה לדבוק באמת שלך, וגם בצבא נהגתי ככה. תמיד דבקתי באמת, כן. גם האמת המקצועית הצבאית, גם האמת הציונית, ובעיקר כל הזמן עם חרדה מאוד מאוד עמוקה לביטחון תושבי מדינת ישראל. אם יש משהו שמקומם אותי, ממש מרגיז אותי, זה ההחלטות שהתקבלו ב30 שנה האחרונות, שפעם אחר פעם אנשים שילמו בחייהם על ההחלטות האלה.
מאוסלו והחלטה לא להיכנס לערים, וגם כשזה נכשל, אז במקום להפוך את הקערה, הרחיבו את זה ליהודה ושומרון, וכשזה נכשל, במקום להפוך את הקערה, עשו התנתקות במקום לכבוש חזרה את עזה. אז פה דברים הזויים. אמנם הזמן שלנו קצר, אבל אני חייב לשאול אותך, מה אנשים פה לא מבינים? מה השמאל שם קוד לא מבין? כל אותם מומחי ביטחון שרואים את ערפאת ויודעים מי זה, ורואים את חמאס ויודעים מי הם חמאס והג'יהאד האסלאמי וכולי, ופעם אחר פעם מתעקשים לטעות, מתעקשים לחשוב שאם נבנה איזושהי חומה ונחביא את המפלצת מאחוריה, אז המפלצת תיעלם. קודם כל יש פה בעיה שורשית שמתחילה בכלל מהמצפן הבסיסי. אני אחד הדברים שאני אומר כל הזמן, אתה לא יכול לקופף ערכים לבעיות יומיומיות. התפיסה של צדקת הדרך של העם היהודי בארצו, של היהדות, של הציונות, היא הוליסטית, אתה לא יכול לעשות בחורים. עכשיו, מי שדבק בזכות שלנו על הארץ הזאת, אז הוא מסתכל על זה דרך הפריזמה הזאת, אז הוא, אתה יודע, הוא כל הזמן דוחף לזה, שנהיה בטוחים, שנעשה את הדברים הנכונים. מי שרואה בנו כובשים בארצנו, ושאנחנו הבעיה, לא הם, ושאם רק ניסוג, אז הם יעזבו אותנו בשקט, כי אנחנו כבשנו אותם, ובוא ניסוג, וזה ייגמר. זו חשיבה באמת נותקת במציאות, אבל אם באמת אתה התנתקת מהצדקת דרך שלך, ואתה חושב שאנחנו הבעיה ולא הם, אז הכל מתחיל להיות עקום. ודבר נוסף שאני רואה, תופעה מאוד מטרידה אצל הרבה מאוד בכירים, פוליטיזציה מוחלטת של הדיון. אתה עוקב אחרי, אתה רואה אותי בטלוויזיה, אני אף פעם לא מדבר פוליטיקה, שואלים אותי שאלה, אני עונה, מקצועית על השאלה ששאלו אותי, אני עונה מתוך אתוס ציוני יהודי, ומתוך הבנה עמוקה של המקצוע הצבאי. אני לא מערבב פוליטיקה בדיון הזה. ששואלים גנרל אחר, והמשפט הראשון שיוצא לו מהפה זה ביבי, כן. אתה מבין שהוא לא באירוע בכלל, הוא לא מדבר איתך צבאית, הוא לא מקצועית, אומר לך מה נכון. בא מאג'נדה אחרת. אמיר, לסיום, מה תהיה כשתהיה גדול? שאלה טובה, שאלה טובה. נראה אותך כאן בבית הזה? תשמע, אני לא פוסל את זה, זה משהו שלא חשבתי עליו בכלל לפני 7 באוקטובר, היום אני חושב עליו יותר, כי מה ששבר אותי, זה שהתרענו על המלחמה, ולא עשו עם זה כלום, ושילמו על זה כל כך הרבה אנשים בחיים שלהם, זה שבר אותי הדבר הזה. אמרתי, אם זה המצב, אז יכול להיות אתה יודע, אז אנחנו צריכים להיות מקבלי החלטות, ולהיות חלק מהתהליך הזה. למדתי שיעור, דרך אגב, על הגבולות של ההשפעה של המגזר השלישי. מצד אחד אני מרגיש בתנועת הביטחוניסטים, שיש לנו השפעה אדירה, אנחנו מעצבים תודעה, אנחנו משנים לטווח ארוך המון המון דברים, ומצד שני, בסוף אתה לא נמצא בקבינט ומקבל את ההחלטה, אתה רק יכול להמליץ. בתחושה של, אוקיי, אבל אני רוצה שדברים יזוזו, אני רוצה לראות יישוב הנגב, יישוב הגליל, אני רוצה לראות ריבונות ביהודה ושומרון, אני רוצה לראות שישראל תהיה מסוגלת להגן על עצמה, בכוחות עצמה. אני רוצה שינוי במערכת החינוך, אני רוצה לראות שיש פה ציונות, שיש פה יהדות, שיש פה אחדות. אם אתה באמת רוצה לקדם את זה, אז דרך אחת לעשות את זה, דרך המגזר השלישי, שזה השפעה מדהימה, אבל מסוג מסוים, ויש דרכים אחרות להשפיע על זה. וצריך לחשוב על זה. אמיר אביבי, תודה רבה לך על כל מה שאתה עושה, ועל זה שהגעת אלינו. תודה רבה. תודה רבה.